הנכד שלי, נועם, בן 5 חודשים, צריך לעבור ניתוח לב פתוח ביום שלישי הבא. והייתי מאוד מבקשת שאתה הצדיק הגדול והציבור הקדוש הזה שיברך אותו. ומה אומרים הרופאים, מה הסיכוי ולמה הוא צריך לעבור את זה? הרופאים אומרים שהסיכויים הם טובים מאוד, הוא צריך לעבור את זה כי הוא נולד עם חור בלב והוא לא יהיה יכול לחיות עם זה, הוא יהיה חייב לעבור את הניתוח הזה. איפה ההורים? אני מבקש לך בקשה קצת קשה, אבל היא קלה. אם תעשה אותה בעזרת השם יתברך, הניתוח יעבור בהצלחה. אתה מגדל זקן. תהיה לי הבעיה קצת עם הזקן בגלל העבודה. ומה אתה עובד? במשטרה? מותר במשטרה להיות עם זקן. אני ראיתי גם תת ניצבים. אתה תתגאה בזקן הזה כי הוא יציל את הנכד. אתה מקשה עליי. נכון. ניתוח לב פתוח זה יותר קשה. זה בין 5 חודשים, זה אין לו אפילו יכולות הגנה. זה ממש רק חסדי שמיים ורחמי שמיים. איך זה? יאללה! נועם בן דקלה, השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה! דורון בן שלמה, הוא יספר לנו את הסיפור מה קרה מאותו ערב והלאה, בבקשה. באתי להודות לבורא עולם ולשליח הנאמן שלו, הרב תם יצחק. כל מה שהוא אמר וכל מה שהוא ביקש, עברנו תהליך מאוד קשה, אבל מילה במילה הכל התרחש כמו בסרט, זה היה פשוט מדהים. הסיפור של הנכד שלי היה סיפור קצת קשה, ומכל המחלקה שהייתה שם אף אחד לא יצא בשלום. ואנחנו עברנו ימים קשים, כפי שהרב ניבא שיהיה, אבל קרה נס גדול מאוד, והכל הסתדר, הכל משמיים. ואני שוב פעם רוצה נורא מאוד להודות קודם כל לבורא עולם, אבל לא פחות לשליח הנאמן שלו, הרב, שיושב פה, ואני מציע שכולם ימחאו כפיים עכשיו לטובת הרב הזה. אשתי הייתה בהיריון, והחלטנו ביום חמישי, שביום שישי נצא לקנות איזה כמה דברים, וביום שישי בבוקר היא אומרת, תשמע, יש לי דימור, אני חייב להתקשר לרופא. הרופא אומרת לה, תקשי מהר לבית חולים. אחרי בדיקות הגענו לרופא, הרופא אומר לה, טוב, אני רוצה לבשר לך שיש לך פתיחה של 2.5, בתחילת חודש שישי להיריון, בשבוע 24, ואני יודע שהרבה קשה נורא לצאת מהמצב הזה, לעובר נורא קשה לצאת. זה היה באמת 2.5 לפני כניסת שבת, התנסותי לאחרי, אמרתי לו, תשמע, תדבר עם החבר'ה של שופר, בוא נעשה לדבר עם הרב, הוא אמר לי, תקשיב, אין שם אף אחד, בוא נראה מה עושים. אמרתי לאשתי, תקשי לי, תמשיך לבוא, אני נוסע לבית מדרש של הרב. ובאמת, ביקשת ממני ומאחי, שנקבל עלינו, נותן לי דיבור כל השבת. וכשיצא שבת, באמת היה לי הרבה ביטחון בשם. השיחה הראשונה שקיבלתי זה שאשתי ילדה, כן? אתה כל כך מרגש אותי יותר מהסיפור שלי, הנתינה שלך לעם, העזרה שלך, האמונה שאתה נותן לנו, זה דבר שהוא מרגש, זה דבר שהוא לא ראינו. שלום כבוד הרב. שלום. אני כבר פרק של כמה חודשים טובים עומדת בניסיון הזה של הבשר, זה לא כזה קשה. אשרייך ואשרי חלקך. תודה רבה, תודה רבה. ובסיפור הזה בעצם הצלחתי להציל את אמא שלי שהיא מאוד יקרה לי, והיחידה שבעצם נהנית לי והולכת איתי עם זה, ואנחנו שומרות ביחד. כבוד הרב, בקשה אחת אחרונה חשובה לאמא שלי שהיא חולת סוכרת כבר המון שנים. שמה? אורה בת שרה. אורה בת שרה, רפואה שלמה ויחזור לה מאור עיניה. אמן, תודה רבה. ערב טוב כבוד הרב הנכבד. ערב טוב. ברוך בואך לעיר האבות.
ואני רוצה להודות לך. ביתי שרה ביקשה ממך שתברך אותי שיחזור לי אור עיניי, ותודה לאל חזרו לי אור עיניי. אשרי עם ישראל שיש לו רב כמו הרב אמנון יצחק. לפני למעלה משלוש שנים התבשרנו שלא נוכל להביא עוד ילדים בצורה טבעית על ידי מנהל מחלקת נשים בבית חולים מאוד מוכר. ובאמת ניסינו חמש שנים, חיכינו, התפללנו, וברוך השם בסוף הקדוש ברוך הוא שמע את התפילות ונפקדנו ברוך השם טבעי בלי העצות של הרופאים. ההיריון עבר בסדר ברוך השם, לקראת אמצע ההיריון זכינו להכיר את הרב, להצטרף לקהילה אחרי הבחירות, והגיע מצב שהעובר מאוד גדול לפי מה שהרופאים אומרים, ושלחתי את בעלי לשאול את הרב מה הרב אומר. הרופאים הציעו לעשות בדיקות גנטיות, וחס ושלום חודש שביעי זה היה שנעשה פעולה שלא תעשה, והרב אמר שום דבר, הריון תקין, לידה קלה, ילד בריא ושלם. וברוך השם הגענו לרגע המיוחל, חדר לידה, וכבוד הרב בירך, בעלי קיבל הודעה מהרב שהרב בירך, לידה קלה ומהירה. תוך ארבע דקות התינוק היה בחוץ, והיום הבאנו את הילד, בן שלוש, היום ד' בתשרי, שהרב יברך אותו וזור לו. בפעמים הקודמות היה פה יהודי שביקש ברכה שאשתו תיפקד, ואני עמדתי על כך שהוא יגדל זקן ואשתו בטלפון לא הסכימה, אתם זוכרים? ואחרי זה לחצתי ולא ויתרתי ובסוף היא הסכימה. ומה קרה אחרי זה אתם יודעים? תן לו את המיקרופון. איזה זקן בלי עין הרע. כן. אשתי גם קיבלה עליה כיסוי ראש בלב. ברוך השם. אני קיבלתי על עצמי ציצית וזקן, וברוך השם אנחנו מחכים לתאומים. הייתי בהרצאה של הרב באופקים, חמש שנים גם לא זכיתי להיפקד, גם טיפולים. הייתי בהרצאה של הרב והרב אמר לי לקחת כיסוי ראש, הייתי נראית אחרת לגמרי. היה לי מאוד קשה, שמתי בדיוק מה שהרב אמר, אחרי חצי שנה נפקדתי. היום יש לי ילדה שתהיה בריאה בת 4.5, בקרוב אצלך, בעזרת השם. רציתי לספר לרב לפני מספר חודשים, בדרך הרב זוכר, הייתי בקריית אתא, ביקשתי ברכה בשביל בעלה של אחות של אשתי שהיה בבית חולים במצב לא פשוט, עבר מספר ניתוחים, ושאלתי את הרב מה המשפחה צריכה לקבל כדי שיהיה לי זכות לפועתו, והרב אמר לארגן הרצאה. בסעת הדשמה ארגנו הרצאה בטבריה, הצליחה מאוד, זה היה לרפואתו, וברוך השם, היום הוא פה, בריא, חי, שלם, אחרי תקופה מאוד מאוד רצופה. הודות לרב, זו זכות של ארגון הרצאה. לפני שלוש חודשים אני לא הרגשתי טוב, היו לי כאבים בראש ובעיניים, והתחילו לי התקפי חרדה, וביקשתי ממך שתברך אותי ולקחתי על עצמי כיסוי, וברוך השם התחלתי להרגיש יותר טוב. ביקשתי ממך עוד פעם ברכה שאני אוכל לבלוע ולאכול, וברוך השם קדוש ברוך הוא שמע, ורציתי להודות לך. הייתי שמחה בהרצאה באחיעזר, אמרתי לך שאני עושה ניתוח,
איתה אמרתי לקחת על עצמי 4 שעות לימוד תורה ביום, לקחתי על עצמי, וזה עבר. ברוך השם. הרב, רציתי לספר נס שקרה לנו לפני חצי שנה שהיית פה שבירכת את אשתי לבן. מחרת היא עשתה בדיקה וברוך השם גילנו שהתוצאות חיוביות. ואחרי 3 חודשים גילנו שיש לנו בן. ברוך השם. זה אחרי 2 שחיכינו והרב בירך. ברוך השם. הייתי אצלך לפני חצי שנה בערך ובירכת את דודה שלי שהיא בת 50 והיא הייתה גרושה כמה שנים. בירכת אותה לזיווג הגון, אני רוצה להודות לך על זה כי היא התחתנה לפני כ3 חודשים, ברוך השם. רציתי להודות לשם התברך וגם לרב שלפני כמה חודשים הרב בירך אותי לזיווג הגון. אם אני לימד 3 חודשים את תענית דיבור ושבועיים אחרי שהתחלתי כבר נסגר השידור. ברוך השם. הייתי אצל הרב בהרצאה בירושלים. ביקשתי ממנו שיברך את אז, את חברה שלי, שתיכנס למדרשה והכל. נכנסה למדרשה למשהו שלא האמנתי בחיים. בחיים לא האמנתי שתיכנס למדרשה. נכנסה למדרשה ואחרי שנה התחתנו. אני אגיד תודה שגירכת את אחותי לפני כמה חודשים. היא קרה ואמרה מה שעשתה מה שאמרת לה, וביום שהיא סיימה לקרוא את מה שאמרת לה רב, סגרנו את הרבה. אני באתי בשמעי את ההרצאה שלך, וחלק מהדברים ביקשת כמובן לקבל קבלות. אז הייתי נשואה 3 שנים בלי ילדים. קיבלתי לעצמי כיסוי ראש, הייתי הולכת לתקפיה, ואתה הבטחת לי שתוך שנה נזכה בילד. וברוך השם, זכיתי בתאומים תוך שנה. ברוך השם. רק בכבוד הרב, לפני 2 הגענו להרצאה שלך עם ילדה בת 5 עם לוקמיה, ואתה ביקשת מהאימא שתחזור בתשובה, ואני רוצה לבשר שהילדה בריאה היום. ברוך השם.